ברוכים הבאים לפודקאסט העירוני של פתח תקווה. מקפת, כל מה שטוב לקהילה. שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט העירוני שלנו בפתח תקווה. דרור מישן מנהל את האולפן, ותודה רבה למר רמי גרינברג שנרתם לעזור לעצמאים. לי קוראים אופירה ורם סיטון, ואני מתחה את הפודקאסט. איתנו היום אתי בן גיגי, מלווה נשים להגשמה עצמית, התפתחות והעצמה. אתי, מה שלומך? היי, בסדר אופירה, מה שלומך? בסדר, שמחתי מאוד ככה להגיד לך, להזמין אותך להגיע אלינו. אני מכירה אותך שנים, נכון. את באמת אישה מיוחדת. תודה. ורציתי לשאול אותך, מה שלומך ואיך את מרגישה, ואיפה התחלת? ספרי לנו. אז... איך הגעת לתחום? אוקיי, אז אני אציג את עצמי קצת. מה הרקע שלך, המקצוע? אוקיי, אז קודם כל אני ממש שמחה שהזמנת אותי אופירה, מעבר לזה שבאמת יש לי מה לומר, ואני באמת רוצה לעזור ולשנות חיים. זה גם כיף לי השיתוף פעולה איתך, אנחנו מכירות שנים, נכון. זה מרגיש בבית. נכון. אז אני אתי בן גיגי, אני המון שנים עובדת בתחום הטיפול וההנחיה. היום אני מלווה נשים להגשמה עצמית, להתפתחות ולהעצמה. לתחום הזה של אנשים, גם מהמקום המקצועי שלי, כמורה לגיל הרך ומדריכת הורים, מאסטר NLP, יועצת חינוכית, ותהליכים שעשיתי... רבת פעלים. כן, תהליכים שעשיתי עם ילדים ועם הורים, ואז בעצם התמקדתי, ראיתי את הכוח שיש לנו כנשים, כאימהות, כן. וגם מהמקום האישי שלי, ממשבר שאני עברתי בדרך, והחלטתי שאני מתמקדת יותר במקום הזה, בנשים, כי אני באמת מאמינה שאנחנו, זה כוח. אני באמת מאמינה. כוח אנשי. כן. אני מאמינה וראיתי בדרך, שבטח ובטח שאנחנו אימהות, ואני מטפלת בילדים, אז אני רואה מה המשקל של הדרכת ההורים, וכמה הוא חשוב דווקא מול האימא. נכון. כמה חשוב האבא איפה? גם האבא חשוב מאוד, ולא לקחת ממנו את הכוח, אבל אני, גם מתוך החיבור האישי שלי, הבנתי כמה נכון שאנחנו נהיה מאושרות. נכון. כמה נכון תמיד אני אומרת שאמא מאושרת, הילדים מאושרים. נכון. זה ממש כך. אז ברגע שאנחנו מאושרות, קודם כל לעצמנו זה נכון, אבל זה בטח ובטח גם נכון כמודלין לילדים שלנו. והרבה פעמים אנחנו נמצאות באיזשהו מרוץ של בית, ילדים, קריירה, אנחנו מנגנות על כל כך הרבה ערוצים, ואנחנו שוכחות את עצמנו בדרך, וזה קרה לי. אני פתאום בגיל 40 התעוררתי כזה יום אחד. גיל הבינה, אומרים, 40 זה גיל הבינה. והרגשתי שאני נותנת מעצמי כל כך הרבה, אבל לכל המסביב, ואני לא באמת מאושרת. ואז התחלתי לעשות קצת התאמות, ואיזשהו תהליך, ריפוי אישי כזה. כאילו לטפל בעצמך. כן. תמיד אנחנו חייבים לטפל בעצמנו ולהבין. נכון, להבין ממש מה לא יושב לי, מה מקשה עליי, מה אני עושה, כי אני חייבת, זה לא תורם לי אושר. והתחלתי לעשות שינויים בחיים, וזה נתן לי המון תובנות, והרבה כוח. ופתאום גיליתי המון דברים בעצמי. זה יופי. נתתי לעצמי הרבה זמן לעשות דברים לעצמי, ומהמקום הזה צמחתי, והצמחתי גם את המשפחה שלי. נתתי מקום לאנשים שנמצאים סביבי. האושר הזה הוא משפיע, כמו שאת אומרת, על כל הבית, כן. אבל במיוחד עליי, עוד אפילו לפני שאני אימא. אנחנו חיים רק פעם אחת. נכון. ביום שעובר או חוזר, זאת לא קלישה. נכון. אז חבל לנו לבזבז את החיים שלנו על האנרגיות הפחות טובות, על דאגות, על חרדות, על לילות ללא שינה, וכל הדברים האלה קרו לי. אז בעצם מהמקום הזה שבגיל 40 הבנת שאת עובדת מאוד קשה ואת טוטלית, אני יכולה להגיד שאתה היית גננת של הבן שלי, ואת גננת בחסד עליון, וכולנו אהבנו אותך מאוד. תודה רבה. וראינו איך את באמת עובדת קשה, אז מהמקום הזה שבאמת, בצדק, עבדת קשה, שכחת את עצמך. אפשר להגיד, שכחת את עצמך, זו המילה. כן, אני ואז מכאן התחיל תהליך של התפתחות והעצמה. בדיוק, ומקום להבין כמה אנחנו חשובות. קודם כל לעצמנו וגם למשפחות שלנו. והתחלתי לפגוש נשים.
התחלתי לפגוש נשים בדרך, התחלתי לעשות מעגלי נשים, וזיהיתי את הכוח שיש בהם, וכמה משאבים יש בהם, ולפעמים הכל כזה חבוי, כי אתה כל כך עסוק בשגרה, ואתה כל כך עסוק באיפשהו לרצות, כי אתה צריך לעמוד בסטנדרטים של עבודה, של בית, של הילדים, ואת שוכחת דבר מי את באמת. ואז התחלתי לעבוד איתן. וכן, הגיעו אליי נשים מקסימות. ומה למדת? למדת NLP? אז אני מאסטר NLP, אוקיי. כן. אני מדריכת הורים, אני יועצת חינוכית, אמרתי את זה בתחילה, ואני עובדת כל השנים בטיפול גם בילדים וגם במי שסובב אותם, בעצם נותנת מענה לכל מי שסובב אותם. שליחות ענקית. תודה רבה. וזהו, החלק של אנשים, זה החלק שבאמת, באמת מאוד מאוד מעניין ומסקרן אותי, ואני גם רואה איך הדיוקים הקטנים האלה בחיים שהן עושות, הם לפעמים זה בא דרך אספקט אחד, זאת אומרת שהגיעה אליי איזושהי אישה שעובדת המון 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 שנים במקום עבודה, יש לה כבר כל כך הרבה כובעים, היא מצליחה מאוד בקריירה, מאוד מפרגנים לה ואוהבים אותה, העובדים שלה אוהבים אותה, אבל היא הייתה מוטשת, לילות ללא שינה, מאוד מתוסכלת, היא כל הזמן על הקצה, והדברים האלה באים גם לתוך הזוגיות, והם מגיעים גם לתוך הבית. נכון. ואת עשית את התהליך של... ואז התהליך שהיא עשתה זה בעצם להבין מה עושה לה טוב, להבין איזה שינוי היא צריכה לעשות בחיים, וכשהיא עשתה את השינוי הזה, היא חוותה משבר, וכשהיא הגיעה אליי, וכשהיא עשתה את השינוי הזה, זה השפיע עליה בכל האספקטים, לא רק במקום העבודה. זה לא מקל קסם, היא צריכה לבוא אליך לתהליך לכמה זמן. לכמה פגישות, כל אחת זה נורא אינדיבידואלי, יש כאלה שעושות את זה בכמה פגישות בודדות, יש כאלה שצריכות תהליך קצת יותר ארוך, יש בנות שזה פשוט מתחיל ממשהו, כמו שאמרתי, למשל מקום עבודה, משהו שנורא נורא מציק, אבל אז אנחנו רואות שיש שם איזשהו... טריגר, שזה לא סתם. בדיוק, שזה לא משפיע רק במקום עבודה, שההתנהגות וההתנהלות הזאת היא גם מקשה עליה מול הבעל ומול הילדים, וכשהן עושות את השינוי ומצליחות להגיע לאיזשהן תובנות, אז הן א' יותר מאושרות, ואיך היא אמרה לי, המשבר הזה הפך להיות צמיחה מאוד מאוד גדולה. וואו, זה ממש מרגש. וזה ממש מרגש אותי. וזה האנשים בעצם שמגיעות אלייך, שהן במשבר, שהן רוצות להתחזק, כן, אז נשים... מהנשים שמגיעות אלייך. אז לפעמים הן אפילו לא יודעות שהן במשבר, לפעמים הן פשוט מתהלכות כזה, כשהן, אתה יודעת, הכוח האנרציה של השגרה של החיים מניע אותם, אבל הן לא באמת מאושרות, וזה מתבטא בתסכול, זה מתבטא לפעמים להיות לא מאושרת, להרגיש שאת קצרה יותר, שאת מודאגת, שאת אולי לא ישנה, שמשהו מתסכל אותך בדרך. לא תמיד מבינים מה יושב לך, אבל אם את לא מאושרת, והנה אני פונה על ההבנות, אם את מרגישה שמשהו לא יושב לך, אם את מרגישה שאת לא במקום שלך, שמשהו יושב עלייך, שאת פועלת מתוך אוטומט, האוטומט הזה שאנחנו אלופות בו. סוג של שקיעות גם במקום העבודה. אז מהמקום הזה, את יכולה רגע לבוא ולעשות איזושהי עבודה מולי, ולנסות להבין למה את לא מאושרת, ומשם בעצם להגיע לתובנות שיעשו לך טוב בחיים. תני דוגמה לעוד נשים שמגיעות אלייך, איך עזרת להם, שתפי זה סיפור מרגש, והשינוי שעשה להם. אז לפעמים השינויים, לפעמים התהליכים, הם מביאים התאמות, שההתאמות האלה עוזרות להם, ובאמת ממקסמות את הדרך שלהם בחיים, ועושות להם אושר, ושינויים כאלה שמכניסות להם רווחה, ולפעמים התהליך אפילו מביא לאיזשהם החלטות, שצריך לעשות אפילו שינוי, למשל, הגיעה אל האישה, על פניו היא על גג העולם. יש לה בית מהמם, קריירה מקסימה, ילדים מהממים, היא טסה ונופשת בעולם עם הבעל שלה, אבל
אבל היא לא מאושרת. היא משהו שם, היא הייתה על אוטומט, היא פשוט עשתה כל מה שהיא צריכה. בדרך כלל קורה בגילאים מסוימים, גיל המעבר אולי, גיל הבינה. אז כן, משהו כזה, משהו קורה כזה לקראת גיל 40, 40 פלוס, זה קרה לי, ואני גם מרגישה שזה קורה לעוד בנות, אבל זה לא בהכרח. יש בנות שיכולות להגיע לתובנות האלה קצת קודם, או קצת אחר כך. תמיד יש הרגשה שמשהו לא מסתדר ותקוע וצריך עזרה וכלים. בדיוק. אז זהו, אז היא הרגישה את התקיעות הזאת ברמה האישית, והיא לא הבינה למה בעצם, הכל יש. ואז בתוך התהליך, היא חשפה כל מיני דברים שלא מתיישבים לה, והיא הבינה שהתקשורת שבבית היא לא מכבדת כלפיה, היא הבינה שהיא מובן מאליו, היא הבינה שכל מה שהיא עושה בשביל לרצות, אבל זה לא באמת ממלא אותה. והיא עשתה שינוי, והיא היום במקום אחר. כמה זמן בערך היא ראתה את השינוי? איך היה נראה השינוי? אז הסביבה שלה בטח גם ראו. אז אני יכולה להגיד שהבנות שלי מגיעות, האנשים שמגיעות אליי, יש בינינו חיבור, אני מאוד מאמינה בחיבור. אני מאוד מאמינה שכשיש איזשהו קליק בין המטפל למתוק, בדיוק, אז משם באמת אפשר לעשות, יש קרקע כזאת מוצקה, שהיא לא שופטת, ומרחב כזה פתוח לדבר את הכל, ואז שהן מביאות את עצמן ממש כל כולן לתהליך, אז גם אני איתם כל כולי בתוך התהליך, ואנחנו בקשר כל הזמן. אז לפעמים, אז בעצם מה שאני רוצה להגיד, שזה לא מסתכם במפגש אחד בשבוע. כן, ברור. אני מלווה במהלך השבוע, גם אם צריך, פה תובנות, פה עזרה. כן, כי לפעמים אני מרגישה שהן צריכות אותי קצת מעבר, וכשהן מבקשות את זה, אז אני לגמרי איתם, זה ממש הופך לאיזושהי מערכת יחסים, שהיא כמובן של מטפל, מטופל. צריכה הרבה כוחות נפשיים. נכון, אבל זה ממלא אותי, אופירה. זה ממלא אותי ממש. אז זהו, ואז אחרי, אנחנו נפגשות פעם בשבוע, ויש כאלה שעשו את השינוי. הייתה לי מישהי שהגיעה אליי ל3 מפגשים, היא בכלל הגיעה, היא הייתה צריכה לקבל איזשהו תפקיד, והיא לא רצתה את התפקיד הזה, היא לא ידעה איך לחשוב על התפקיד הזה, כי מצד אחד זה החמילה. כן, מצד אחד זה החמילה, מצד שני זה לחיץ אותה. ואז שעשינו איזשהו מחשבה, אז זה החמילה מאוד, כי מסתכלים עליה ככה, אבל בגדול זה כאילו יותר היה מקדם את המערכת, פחות אותה ברמה האישית. ואז היא החליטה שהיא לא רוצה ללכת על זה, וגם בזה היה לה קשה לבוא ולעמוד. מולה, ולהגיד לא. בדיוק. גבולות. נכון. לעשות איזושהי עבודה שאני מאכזבת כביכול את זה שיושב מולי, למרות שהוא סומך עליי, אבל אנחנו לא צריכות לאכזב את עצמנו. והמקום הזה של רגע לשים את עצמנו למעלה, גם אם לפעמים אני כביכול מאכזב את הבוס שלי, או את הבעל שלי, או את הילד שלי, או חברות, לא משנה מי. אז צריך ללמוד את זה. צריך ללמוד את זה. או את עצמי גם. כן, צריך ללמוד את זה. ושהיא הבינה מה נכון לה, היא פשוט חשבה איך לעשות את זה, וכאילו ביחד איתי, והיא הגיעה, והיא עמדה על שלה, ולהפך זה פתח בפניה עולם אחר, של נישה אחרת שהייתה בתוך העבודה הזאת, שהיא עושה, פשוט זה ממלא אותה. כן. ועכשיו היא גם נותנת את עצמה בעבודה, וגם מאושרת מאיך שהיא נותנת את עצמה בעבודה. אז היא שמחה במקום שהיא נמצאת. נכון מאוד. אני שנייה, אעצור את זה. אני אעשה, טוב, בסדר. טוב, בוא נמשיך, הכל בסדר, ככה הוא עורך את זה. אז איזה יופי של סיפורים את מספרת לנו. ממש מרגש, זה שליחות, אני רואה בזה שליחות. לגמרי, גם אני. אני ממש שם מהמקום הזה, מהאידיאולוגיה, מהשליחות, מהניסיון חיים שלי, ומהרצון לעזור, וגם מהחיבור המאוד גדול. החיבור, הרגשתי אותו,
הוא מורגש מאוד גם בתוך המעגלים. ספרי לנו באמת על המעגלים שלך, מעגלי נשימה, על החוויה עצמה. אז עוד דרך שלי לפגוש נשים, להתעצם מהם ולהעצים אותם, זה במעגלי נשים. איך הן פונות אליך, איך הן יודעות עלייך, איך את מפרסמת? אז או שאני מפרסמת את זה אצלי באינסטגרם בפייסבוק, ברשתות. או שלפעמים אפילו יש בנות שעושות איזשהו ערב, למשל בעבודה. אז הן קורות לך. ואז הן שואלות אותי אם אני יכולה לבוא, ואז הן עושות את זה במסגרת חברית, או במסגרת בנות של העבודה, ואני מגיעה ואני בעצם מעבירה את הערב הזה. זה ערב שהוא כל כולו להעצמה. וואו, אז איך את עושה את זה? ספרי. אז אנחנו מתכנסות ביחד, אנחנו מתחילות עם איזשהו שיר מרגש. איזה יופי. וכל אחת עונה על איזושהי שאלה שככה אני מאתגרת, באמת בשביל להגיע לאיזושהי הבנה מבחינת הזהות שלה. שאלה כזאת שמגרדת את הראש מבחינת זהות, ואחר כך אנחנו פונות לעשות ויז'ן בלוק, זה בעצם לוח שאנחנו בונות. לוח חזון? כן, שאנחנו רושמות באמצע, אני אישה 3 נקודות, והן מדפדפות בעיתונים ובצורה מאוד אינטואיטיבית, לוקחות משפטים, מילים, וככה הן בונות את הלוח שלהן. לוח החזון. בדיוק, וזה לא להאמין. אני תמיד אומרת להם, תבחרו את מה שקופץ לכם לעין, לפעמים יש מילים שבוחרות אותנו, ואז הן גוזרות את זה, ומהמקום הזה הן משתפות, ולי תמיד יש איזשהו אימפוט, של לתת איזושהי, לעשות לזה איזושהי מסגרת למה שהיא אומרת, לתת לה איזשהו כלי, לעטוף את זה באיזושהי העצמה של מה שהיא מספרת, וזה יוצא כוח נשי, כוח על. וואו, אז כל אחת בעצם מקבלת עיתון. מקבלת עיתונים, מקבלת את ה... וצריכה המון עיתונים. כן. היום יש עיתונים, כן, לאישה וכאלה. כן? צריך לשמור לך. אז כן, אז הן שומרות לי דווקא חברות ומשפחה, אבל זה מעניין לראות איך כל אחת לוקחת את התפקיד שלה כאישה, את עצמה, למקום אחר. איזה תחושת ערך יש להם. אז יש אחת שהתחושת הערך שלה זה בעבודה, ויש אחת שתחושת הערך שלה זה במשפחה. שהיא מעריכה את עצמה, כן, ויש אחת... לעשייה שלה. לגמרי, כל אחת מביאה את תחושת הערך שלה, זאת אומרת, יש לה עוד כל מיני ערכים ותחושות, אבל מה שתופס ממש את הוויז'ן, את הלוח ההשראה שהיא עושה, זה באמת מה שתופס אותה באותה תקופה. וזה מקסים לראות את זה. ואז הן שמות את הלוח, זה חתיכת בריסטול, עם לוח, עם חזון, אז הרבה מהן לוקחות את זה כמובן הביתה אחר כך, כדי להיזכר. בסוף אנחנו עושות איזשהו משחק של... ממש איזשהו כתר של מלכה, ואנחנו, כל אחת שמה אותו על הראש שלה, ואחרי כזה סשן, היא אומרת מה העוצמות שיש בה. ופתאום זה מהמם לראות איך הן מתחברות, כי בהתחלה שאת מדברת על זה, אז כולן כאילו באותו אוטומט, ופתאום דרך העשייה, דרך הפעילות, דרך איך שהבנות מדברות עליה, כשהיא משתפת ורואים את הלוח שהיא בנתה, אז איך הבנות בתוך המעגל פתאום רואות דברים. רואות אותם, מגלות דברים שלא ידעו. כן, זה צריכות להיות חברות טובות בעצם, נכון? לא, ממש לא. לא קשור. לא קשור, ממש לא. זה פשוט, וואי. תמשיך. סליחה. תעשי התעלם. זה לא מחייב שצריך להיות חברות. יש משהו בנשים שברגע שבתוך המעגל הזה שמחבר, יש משהו במעגל הזה שמחבר את הנשים, שמישהי יושבת ובצורה חשופה, לא כולן אגב אוהבות להיחשף ממש, אבל כולן כן רוצות לספר על הלוח. ואז ברגע שהן מספרות את הלוח, אז גם אנחנו רואות את זה מהצד, ולפעמים הרבה דברים שלנו קשה להודות בזה, או לראות את זה אפילו, אז מי שממולנו מצליח לראות את זה יותר טוב, ולהוציא את זה לפועל, ולהרים את זה, ופתאום, וואו, את כאילו... וואו, את ממש מעצימה אותם. אז אני מתחילה בזה שאני אומרת שאנחנו תמיד הרבה יותר ממה שאנחנו חושבות שאנחנו, וזה בדיוק המקום הזה שאנחנו שופטות את עצמנו, מבקרות את עצמנו, לפעמים אפילו לא מאמינות בעצמנו, ומי שרואה אותנו מהצד, אז הוא רואה משהו אחר לגמרי, וזה תמיד
כיף לשמוע את זה. הייתה לי מישהי בקליניקה שהגיעה אליי כשהיא מנהלת גדולה באיזה חברה, יש לה מלא עובדים, יש לה מלא כובעים, העובדים שלה מאולפים עליה, הבוסים שלה מאולפים עליה, וכשאת נכנסת איתה לתוך הקליניקה, את מבינה איזה פער גדול בין מה שרואים לבין מה שהיא מרגישה כלפי עצמה. הדימוי העצמי שלה, הביטחון העצמי שלה, איך שהיא מפרשת את הדברים, לגבי עצמה זה עולם אחר לעומת איך שרואים אותה בחוץ, ורק החיבור הזה, של לתת לה להבין מי היא באמת, עזר לה כל כך הרבה, לצאת החוצה באמת עם כוחות. היה פער בין איך רואים אותה לבין באמת מה שהיא מרגישה. מה שהיא מרגישה ואיך שהיא רואה את עצמה. חסרת ביטחון וערך עצמי? היא בדיוק, חסרת ביטחון וערך עצמי. וכשהיא גילתה את זה, היא עשתה שינוי מדהים. ודווקא את העבודה היא עזבה. באמת? כן. היא הלכה למקום אחר, מתוך קבלה של עצמה, והבנה של כמה היא טובה, ואז היא פנתה להפיק אחד מתוך האפיקים שהיא עסקה בהם, שהוא תמיד עניין אותה, אבל היא הגיעה למקום הזה כשהיא כבר יודעת מה היא שווה, והיא דרשה את מה שהיא רוצה. עשתה עבודה איתך בעצם, כן. ואז היא התחזקה, ובמקום הזה היא בעצם ידעה להעריך את עצמה יותר, גם קיבלה יותר בשכר, אני מניחה. לגמרי. העריכה את עצמה יותר, זאת אומרת, היא הולכת לרעיון, אז גם יש לה יותר כוח. בדיוק, ואז היא מגיעה גם מדהים, זה תהליך מהמם עשית איתה. נכון, ושהיא מגיעה מהמעמד הזה, ולא אנדרגראונד, אנחנו מגיעות ממקום של להסתכל בגובה העיניים, לדעת מה אני שווה, אז זה גם נתן לה ברמה הרגשית את ההגשמה האישית שלה, את העצמה האישית שלה. כן, שיש לנו הגשמה עצמית, אנחנו מאושרות, כי לפעמים אנחנו לא יודעים לממש את הפוטנציאל שלנו, ופה מתחילה הבעיה. נכון מאוד. אם יש עכשיו אישה ששומעת אותך, את הפודקאסט שלנו, איזה סימנים יש לה? כאילו, שהיא תפנה אלייך? איזה סימנים היא צריכה לזהות בעצמה שהיא תפנה אלייך? אז באמת אני חושבת שאם את מרגישה שאת על אוטומט, שאת לא באמת מאושרת, שמשהו מפריע לך, לפעמים זה אפילו מתבטא בחוסר שינה או בדאגה, אפילו בחרדות. אם את מרגישה אם את מרגישה שאת בחרדה, נגיד. אם את מרגישה שאת בחרדה, או שאת מודאגת, אז דברים שיושבים עליה, משהו שעושה לה שהיא לא מאושרת. אז תפני אליי, אני יכולה לעזור לך. תתני את הפרטים שלך. אז טלפון, פייסבוק, רשתות. אוקיי, אז באינסטגרם תמצאו אותי אתי בן גיגי, וגם בטיקטוק, בפייסבוק אני גם באנגלית, אתי בן גיגי עם דאבל טי. וזהו, והטלפון שלי זה 052-42-11-682. ספרי לנו, כיף לך בפתח תקווה? מאוד כיף בפתח תקווה, אין על פתח תקווה. רמי גרינברג, אלוף שהוא הרים פה את המיזם הזה, הוא חושב על הכל, וזה ממש כיף לשמוע. זאת אופירה ורם סיטון חשבה על המיזם, ורמי גרינברג נרתם. וואו. אז אופירה, אני ממש מודה לך שהזמנת אותי, כי את מדהימה בעיניי, ואת כל כך אותנטית, והכיף שאת מפרגנת לנו לעסקים הקטנים, אז המיזם שלך מדהים, וכיף שהרמתם את זה לפעל. איך את לפרסמת את עצמך בעצם, מפה לאוזן? אז גם מפה לאוזן, וגם עכשיו אני יוצאת בסדרת סרטונים ברשת, כדי שיכירו אותי יותר, ולעשות איזושהי עבודה שיווקית קצת יותר בסושיאל. כי עצמאית צריכים כל הזמן להמציא את עצמם, מי כמוני יודעת, 20 שנה של עצמאות, להמציא את עצמם מחדש. נכון, אז לגמרי שמה. מה את שונה, כאילו בעצם ממישהי אחרת שגם עושה העצמה אז אני חושבת שיש שני דברים. אז קודם כל הרקע. זה רזומה ענק, וואו. וגם, נכון, וגם הניסיון חיים שלי, וגם החיבור. יש בי משהו שהוא נורא בגובה העיניים, נורא... אפשר להיפתח ולשתף ולספר. יש לך קליניקה שלך. כן, אני מטפלת בקיבוץ עינת. ועכשיו בימים אלה אני יכול להיות יפתח קליניקה גם בתוך פתח תקווה. זה יופי. כן,
וכן, החיבור הזה הוא כל כך חשוב, אופירה, החיבור למטפל, להרגיש שאתה יכול באמת לבוא ולהוציא מהבטן, מבלי שישפטו אותך, לשים את הכל על השולחן, ושהדמות שעומדת מולך תוכל באמת להסתכל על המקומות החזקים שלך. כמה בנות יש לכם מיישמות את מה שאת מלמדת אותן? כן, יש יותר, יש פחות, יש כאלה שצריכות תהליך קצת יותר עמוק, ואני יכולה גם לספר על מצב שהיא הגיעה בשביל הילד או הילדה בכלל, כי אני מטפלת גם בילדים ונוער, אבל אני בעיקר מתעמקת בנשים, אבל היא הגיעה אליי דרך המלצה על ילדים ונוער, ובכלל בסוף נשארה בשביל עצמה. וואו, אתי, את עושה עבודת קודש. תודה רבה, אופירה. גם את עושה עבודת קודש, את עוזרת לעסקים. איזה כיף, ממש. שאלה אחרונה, איך את הופכת את הכאב למנוע צמיחה והתפתחות? איך את, כאילו, אישה שמגיעה אלייך ויש לה כאב עצום, איך היא הופכת את זה להתפתחות, לצמוח? אז אני הרבה מחברת אותם טיפ. אז אני רוצה להגיד שלפעמים הקול המאוד חזק שיש לנו בראש, זה דווקא המקומות שבהם נכשלנו, דווקא המקומות שבהם היינו צריכים לעשות אחרת, להסתכל בדיעבד ולהגיד לעצמי, יכלתי לעשות משהו בצורה אחרת, זה היה מביא אותי לתוצאה אחרת. אז במקום להתמקד בזה, אני מתמקדת דווקא בהצלחות שהיו לנו בדרך. כי הרבה לא נהנים מהדרך. נכון, כי אנחנו את ההצלחות הרבה שוכחים ומתמקדים דווקא מה שאין. כן, במה שאין. אז להסתכל על החיים מבעד למשקפיים ורודים, ולחשוב דווקא על ההצלחות שלנו, ועל המקומות שבהם כן היה לנו טוב, המקומות שכן עשו לנו אושר, המקומות שהצלחנו להוביל איזשהו שינוי, וזה יכול להיות שינויים קטנים בבית, זה יכול להיות הצלחות קטנות במשפחה, ומהמקום הזה לשאוב את הכוח. כן, איזה טיפ יש לך עוד? איזה טיפ יש לך עוד לתת לנו? הטיפ הנוסף שהייתי אומרת זה שאנחנו לא יכולים לשנות אף אחד בחיים. השינוי שלנו הוא יכול להיות רק על עצמנו. על איך שאנחנו... את שומעת אותי, אופירה? שומעים, כן. אני קוראת לשעה, בוא נצלם אותך. אוקיי. רגע, אני אשאל אותך עוד הפעם על הטיפ, אחר כך הוא עורך הכל, לא לדאוג. מההתחלה, איזה טיפ יש לך איזה? אתי, רגע לפני הסיום, איזה טיפ יש לך לתת לנו? אז לחזור לטיפ... כן. אוקיי, אז הטיפ הכי גדול שאני רוצה לתת, יש לי כמה וכמה, אבל אחד מהם, זה להסתכל על החיים מבעד למשקפיים ורודים. יש לנו נטייה להסתכל על... לשפוט את עצמנו, ולהסתכל דווקא על המקומות שאנחנו לא מצליחות, או מה היינו צריכות לעשות אחרת. ודווקא אני אומרת, תסתכלו על ההצלחות שלכם, תסתכלו על מה שכן יש לכם, על מה שכן השגתם בחיים, על מי שאתם באמת, ומהמקום הזה תצמחו, ותסמכו על עצמכם, כי אתם תמיד הרבה יותר ממה שאתם חושבות שאתן. איזה מדהימה, כל הכבוד. אתי, קודם כל, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה, אופירה. ונעמת לי מאוד, ואני מבחינתי הייתי יכולה להיות אותך עוד איזה שעתיים, כי את באמת מאוד חכמה, ויש לך המון ניסיון חיים. תודה. ומה שאני חובה ממך, שאת מדברת על המקצוע שלך ממש ברק בעיניים. אם אופירה אומרת את זה, היא בטוח יודעת, את מזדהה אנשים. כן. אני יכולה לספר על אנקדוטה שהייתה בינינו. כן. אז לפני המון שנים היה לי גן פרטי, ואופירה הגיעה לעיר עם שני הקטנטנים שלה, וחיפשה... שהיום בדיוק לירה מסיים יסודי, ויש לנו מסיבת סיום, את קולטת? אז התקשרת אליי בעקבות לירם, אבל לגן הפרטי שלי. ושאלת אותי אם אני יכולה לתת לך את הפרטים, את תאריך הלידה. ושנתתי לך את התאריך לידה, את אמרתי, אני על ארגזים בבית. את מדברת איתי פעם ראשונה בחיים, ואת אומרת לי, אני רואה שאת במעבר דירה, ואת נותנת לי עוד כל מיני דברים, הפלת לי את הלב, התרגשתי ברמות, ואז את מרימה לי, שאת אומרת לי שאני רואה שאת בדיוק במשבצת, וזה הייעוד שלך.
מפה לשם, זה לא הסתדר בינינו, כי הייתי קצת רחוקה לך, ואז כמה שנים אחרי, אני עושה שינוי, עוברת למשרד החינוך, איזה שנה, שנתיים אחרי, ולירה מגיעה אליי לגן עירייה. פיסטוק. כן, תראי איזה ייעוד, רצינו כאילו, זה היה meant to be, היינו צריכות להיות ביחד, זה לא הסתדר בתחום הפרטי, אבל הוא בסוף הגיע אליי לגן עירייה. קולטת עברו 10 שנים. כן. וואו, ומשם, אז אני רוצה להגיד, אוקיי. ומשם הכרנו בעצם. שם היה הקליק שלנו. מדהים, נכון. אתי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. שמחנו מאוד לארח אותך.